בישראל ישנם אלפי אנשים שלוקים בדיכאון קליני, במקרים קשים גם תרופות לא עוזרות, אבל טיפול חדשני שנוסע לראשונה בישראל יכול אולי כן לסייע. הפרטים בדיווח של יואב אבן. זה כואב, זה כואב חזק, וזה כואב הרבה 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 זמן, הרבה שנים. כבר יותר מ-10 שנים שוורד לא מצליחה לתפקד. מאז שלקתה בדיכאון קליני כבד היא לא ממש עובדת, לא מבלה, כמעט, ולא יוצאת מהבית. זה סבל תאומי, אני לא יכולה להעביר את זה במילים, אבל הרצון פשוט לא להיות פה. בעיקר רצון למות. רצון למות לא להיות פה יותר. רצון למות, לא לסבול. כל הטיפולים שקיבלה ורד, כל התרופות שלקחה במשך השנים, לא ממש הועילו. רציתי להעיף את כל הזה, לזרוק את הכדורים לזבל, לא פעם ולא פעמיים. אצל ורד יש דיכאון מאוד מאוד עמוק. אני הרבה פעמים מאוד חששתי לחייה, והיא למעשה עונה על כל הקריטריונים של דיכאון עמיד לתרופות. בשבוע שעבר עברה ורד ניתוח חדשני שנותן לה לראשונה מזה הרבה זמן תקווה. הרופאים השתילו קוצב חשמלי מיוחד בחזה שלה ששולח מדי כמה דקות זרמים חשמליים למוח. הזרמים מגיעים דרך אלקטרודה שמתחברת לעצב שעולה מהצוואר לתוך המוח. על ידי הפולסים האלה מושפעים מרכזים של התנהגות ורגש במוח, ובמחקרים שנעשו נראה שיש בזה יעילות בטיפול בדיכאון. הניתוח שעברה ורד בבית החולים איכילוב הוא הראשון שבוצע בישראל, אבל מניסיון שהצטבר בחול בשנתיים האחרונות מתברר ששליש מהחולים נרפאו כמעט לגמרי. אצל מחצית מהם נרשמה הקלה משמעותית. לא מפחיד אותך זרמים חשמליים במוח? אתה יודע מה מפחיד אותי? עוד דקה קשה של דיכאון. זה מה שמפחיד אותי, לא יותר מזה. מומחים לבריאות הנפש מעריכים שבישראל ישנם אלפים רבים של חולים במצבה של ורד, אבל בגלל מחירו הגבוה של הקוצב, 80,000 שקלים, רבים מהם יאלצו להמשיך ולהילחם בדיכאון באמצעות תרופות שלא ממש עוזרות.